Shabbat Shalom. Invite everyone to take a seat. To settle into the seat, but to waken up the soul. Turn to page 99. לפניך מלך חיים וקיים מודעני לפניך רוח חיים שחזרת בי נשמתי בכן רבה אמונתך שחזרת בי נשמתי בכן רבה אמונתך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש חרובים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מטיל אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע ארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המחי מצד לגבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צודקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל מתמורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעקב. מעביר שינה מעיינות וממנו פפאי. ולזולו אבותיי שלנו תורתך ובקשותיך ואהבתי ונלהב ועשה שלמנו יצרה רע. תדיגני ויצירתו מעשים טובים ובודד שלב את לעם בעיניך ובעיניך ותבנו היום ובכל יום מלכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותקמל חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Suknik de Zimra, page 122. ברוך שאמר
והיה העולם ברוך הוא, ברוך ישראל השם, ברוך הוא ברוך הוא מלכים על הארץ, ברוך מלכים על הבריות, ברוך משם צדקו לרוב חי לעד, וקיים לנצח ולכל מצוות שמות, אלוהים מלך העולם, האלה ורחם ועמו משובח וברוך שהוא עשי דבר ועדת שיר עבדי עבדיך, להללה ולשפחות ויזמינות ומגדל המושבך הכפר. יחיד חי עולמים, מלך משובח ומפאר עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מעולם ותשבחות. May be seated. We continue with Matalon Kitov, page 132. אדוני כי טוב, כי לעולם חסון, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסון, הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסון, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסון, לעושה השמיים בפניו, כי לעולם חסדו, לרוק הארץ על המים, כי לעולם חסדו, לעושה עולים גדולים, כי לעולם חסדו, את השמש וממשלת היום, כי לעולם חסדו, הירח וכוכבים לממשלות הלילה, כי לעולם חסדו, למגן מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו, יוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו, יד חזקה וזרוע נטויה, כי לעולם חסדו, לגוזר ים סוף מצרים, כי לעולם חסדו, ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו, וניאל פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו, וכל יחמו במדבר, כי לעולם חסדו, למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו, ונתן עצת ונחלה, כי לעולם חסדו, נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו, השם שקלנו זכרנו, כי לעולם חסדו, ויפקנו מצאנו, כי לעולם חסדו, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, לעולם חסדו, Mizmor Shir Liyom HaShabbat, page 134. Mizmor Shir Liyom HaShabbat, Tov Le'odot. מזמור של יום השבת, טוב להודות בבוקר חסדך, אמונתך בלילות, עלי רצון ועלינה ולליגר ותינוק כי סיברת עלינו רבך הולך ועשדך. The last line of the first paragraph. מעשה
תתני ושמי וקמים אל תשמענו אדוני צדיק אתה ונפלח קרב ולבנון ושתולים בבית אדוני חסרות אלוהינו יפריחו עוד ינבון וסבו ונשנים היא השעיה זוהרי ולא המטלון אדוני מלאך יהוד לבש לבש על מעוז את הזרת תיקון תל ותיקון כי שחה מכל עוד מים רבים משדירים נשברי יום אדוני נותך ביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים Ashrei, page 136. אשרי יושבי ביתך עוד יעללוך הסלע אשרי עם שככה לו אשרי עם שאתה אלוהיו תהילה לדוד ארומימך לא היה מלך וברכה שמך לעולם ועד בכל יום הבא ולהשיבך לעולם ועד גדול אדוני ומולה מאוד ולגדולתו אין חקר עולה לשבח מעשיך גבולותיך יגידו הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך איזו זמנותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו וצדקתך יעננו חנון ורחומנה ערך אפיים וגדול חסד טוב אדוני לעקוב ורחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו ויהיה לבני אדם וגבולותיו וכבוד נתן מלכותו מלכותך מלכות כל עמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו פותח את ידיך ומשביע לכל חלצות צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה בעת שבתם ישמע ויושיע שומר אדוני את כל אוהביו את כל רשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר בי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד עולם לברך יה ויחב יד עולם הללויה Page 141. השופר הללו בנבל וכינור הללו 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 בטוב ומלכות הללו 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 בצלצל שמה כל הנשמה והללויה הללויה הללויה
הנשמה תעליה הללויה כל הנשמה תעליה הללויה כל הנשמה ירושלים אני לא אמרו חזמה אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלא ותמדו ברוך שם כהונו לעולם וימלא חברונו את כל הארץ אמן ואמן. Shachar Avakeshcha, page 101. 101. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו נשמת כל חי תברך את שמך
מסיח אלימים אמרתי לסורים הסומך נופלים וזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים ויופינו מלא שירה קריאה ולשוננו ימנע כמון גלה ושפתותינו שבח כרקע בינינו מהירות כשמש וחייריה ולברך את שמי חלקת ונפלפל אפים וריגרים פעמים שעשיתי ברעב זמתנו וסבא קלקלתנו וחרב יסלתנו ודלתתנו וחולים רעים עדין הזנו רמך ונעזר חסדיך אל תתשינו אלוהים לנצח בכל לבבות תראו ובכל קרוב חיות תשמח קל עצמותי תאמרנה אדוני ניחמך מי מלך ומי שבלך ומי בתעצומות עוזיך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנורותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו כתוב רננו צדיקות באדוני לישרים נאווה תהילה לפי ישרים תתהלל דברי צדיקות תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תתקדש ובמקלות רבבות עמך בית ישראל ובני פרשים חבקנו ותורנו שקר חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ממעתנו להודות להלל לשבח לפאר לרומם נדל לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך Page 148 גדולה, גבורה, תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך הלכי העולמים יתקדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברה קראותיו וימליך מלכותיו חייכון וביום איכון חיי לכל בית ישראל ועד ובזמן קריב אמרו אמן יש שם רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר יתרומם ינסה ויתהדר ויתהלל יתהלל שמי לקודשה ברכו לעילה במקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דם אירן מיומה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך
ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. May be seated, page 150. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל ידעוך והכל ישבחוך והכל יאמרו קדוש כאדוני הכל יאמרו חסד מוציא חמה ממקומה שבטה ומאלה וכולו וליושביו שברוך המאיר לארץ ולאדם המלך המרומם המשובח המפואר תסיים אותו אין ככך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא אפס בלתך גואלני למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Amen. Eladon, page 151. אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה. היי ניי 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 כבודו וטובו מעלה עולם דעת ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונטל בכבוד על המרכבה זכות ומישהו לפני חיסון חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאוד שבא אלוהינו יצר בדעת ובינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושבים בקרב עם זיר ומפיק כמנורה נאזין בכל האור בכל העולם שמחים וצלם ושמחים בבואם עושים בעינם רצון רצונם ובכבוד נותנים לשמוע זוהר עינה לזכר מלכותו קרא לשם שבח נותנים לו כל צבא מרום שבח נותנים לו כל צבא מרום כל צבא מרום תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים החיות הגבוהות אשר שבת מכל המעשים ביום השביעית עליו ישב על כיסא כבודו תפארת אתה למען כל שבת ובשביל יום השביעית
שפה שבת אל מכל מלאכתו טוב להודות. ואחרו לעיל כל יסודה ושימוש שבח ומכר ברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאור שעשית יפרוך הסלע Page 153. תתברך צורנו אשר נשארת כולם עומדים ולמולה משמיעים ביח כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים אליו רצון כולם וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה מברכים משבחים ומבארים ומרצים ומקדישים וממליכים וכולם מקבלים עליהם מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה באור ובנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות, קדוש, כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת צרפים לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני מקומו עולם המלכותנו למלך הקיים זה כנשועת ושמיעו קיבו לבדו פועל גבולות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו אל לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות Page 154 כן תכוננו אבינו אברהם ולעשות ולקיים את כל תורתך בערינו ותורתך ודבק לימינו וצם להגיד לזרם שועתי ורחמי וצדיך רבי Amenu לשלום מאבק כנפותיו ותוליכנו קומנו לארצנו כי אל כל ישועות אתה ובנו בחרת עם גולם בלשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ויחדך
לשמוע, תשמעו את זה. אשר רבים את אתם היו אהבה אתם ויציב ונחום וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ומח ונעים ונורא ונשפקו מקובל וטוב ויפה הדבר הזה עלינו לעולם ועת אמת. אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו ודור ודור קם שמו קם וחיסון נכון ומלכותו ואמונתו לעד לקיימת ודבר חיים וקיים נאמנים ונקמדים לעד ולעולמי עולמים על אבותינו עלינו על בנינו על דורות כל צור ישראל. אמת שתו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו מלכנו מלך אבותינו אמותינו עלינו ועל אבותינו אמותינו יוצרנו צור ישועתנו הודינו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך. עזרת ישראל אבותינו סימן ליבו אמת שאתה עודם לעם לך מלך גיבור דוד ומלכותו ממצרים גאלתנו מדם ונגדיתנו פה בכל ממצרים גאלתנו page 158 הזאת שיפוע בניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפרים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר לעניים ועונה לעמו בשער האלה תהילות לעליון ברוך הוא ומבורך משה מרים ובני ישראל לפנינו שירה ושמחה רבה ועולמים עמוק בגדים המים מי כמוך נדעת הקודש נולד תהילות אוסף אלה שירה חדשה שיברו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו העולם זור ישראל קומה בעזרת ישראל עובדי חינומך יהודה וישראל
גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה אדוני קהל ישראל. Page 159. אתה גיבור לעולם אדוני, מחי מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא כל ימתי אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב וידבייך וכרזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך הארץ כבודו. אז בקודש גדול אדיר וחזק משמיעים גול מן השאים לעומת שרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמרוך עלינו כי מחכים אנחנו לך ידידי משיח צדקך לדור ודור, הללויה. הללויה. לדור ודור נגיד קודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מבלעמו שלום ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
may be seated. Kaddish Shalem, page 167. קנדל והתקדש מרבה, ועלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי וחייכון וביום יכון ובחי תכלת ישראל ועגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלמו לעלמי עלמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתהלל שמי לקודש ברכו לעילם מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמרנו ואמרו אמן. תתקבע ארצות ענבות ענך ישראל קודם עברוני בשמיה ואמרו אמן. יש לומר רבה מנשמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Shabbat we celebrated Bat Mitzvah of Abigail Berendt, who will now lead us in the Torah service, which begins on page 168. Ein kamocha v'Elohim Adonai, ve'ein kamasecha, malchutecha, malchut kol olamim, u'memshaltecha b'kol dor v'dor. Adonai melech, Adonai malach, Adonai Imloch le'olam va'ed. Adonai Yos le'amo yitain, Adonai yivarech et amo v'shalom. Av harachamim v'tivat etzoncha et Zion. תבנה חומות ירושלים, כי בכל לבד בטחנו, מלך לעולם ונישא, אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. ברוך שנתן תורה, תורה, ברוך שנתן תורה, תורה, לעמו ישראל בקדושתו. אנא רחץ ולשמי קדישה, קדישה יקירה. אנא אמר תושבחן, באנא רחץ, באנא רחץ ולשמי קדישה, קדישה יקירה. אנא אמר תושבחן, יהי רבה קדמך, דתפתח ליבי באורייתא, ותשלים משאלים דליבי, דליבה דכל עמך ישראל, לטוב ולחיים ולשלום.
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadlul Adonai Ichi, Unromama Shemo Yachdav. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד כי כל בשמיים בארץ אדוני המלאכה והמנעשה לכל השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפת זכרה, זכה וברה, זכה וברה, מפת זכרה, זכה וברה, זכה וברה. למען שמו בחר בעמו, למען שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפת זכרה, זכה וברה, זכה וברה, מפת זכרה, זכה וברה, זכה וברה. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדושו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. Shabbat Shalom. Tikkun Olam. Most people know what it is. It means to repair the world. And it has become one of the best known Hebrew phrases in the American Jewish community and beyond. I heard President Obama use the term Tikkun Olam a number of times. What we mean by Tikkun Olam is the Jewish imperative to repair the world by pursuing justice, peace, kindness, tolerance, etc. Label Fine, a friend of many of us here, blessed memory, made it into a verb, tikkuning the olam, which for most people is the equivalent of social justice. Some use the term specifically to mean political action. Tikkun Olam emanates from the idea that God left creation incomplete and imperfect, and that human beings are partners with God in the ongoing work of creation and of perfecting the world. Tikkun Olam implies that God counts on us. Tikkun Olam is about human responsibility.
70% of Jews in America believe that Tikkun Olam, defined as working for justice and equality, is a central aspect of Jewish identity. Tikkun Olam is usually equated with liberal or progressive values, and the attacks on Tikkun Olam have been on the increase in recent times. Those on the right believe that Tikkun Olam is an attempt by those on the left to hijack Jewish values and the agenda of the Jewish community by disguising liberal politics as Jewish traditional values. These are a few of the titles of articles in diverse publications, both Jewish and not Jewish. One says, Judaism under attack, the Orwellian hijack of Tikkun Olam. Another one says, is social activism destroying American Judaism? Tikkun Olam for real. Another one, why Tikkun Olam can't fix American Judaism? Finally, the fallacy, delusion, and myth of Tikkun Olam. These are just a few. Google it and you'll see. I believe that sacred Jewish texts can be read and interpreted in different directions. A liberal reading is not always inevitable and not always the only legitimate reading. When we read our sacred texts, we make informed choices. We all do. Traditionalists as well as progressives. We emphasize certain verses or sections. We prioritize certain values over others. We decontextualize in order to create meaning. We all do. And this practice is as old as Rabbinic Judaism itself. The rabbis and the Talmud engaged in this practice over and over again. It's called Midrash. And we all sometimes extend the reading of our text and of Judaism to serve our political agenda. We all do. Progressives and traditionalists, liberals and conservatives, we all do. That is not exclusive to Tikkun Olam supporters. And that's not the problem with Tikkun Olam. But what is often disappointing and even disturbing to me is the superficiality, the simplicity, the emptiness with which verses or Jewish values are used. Tzedek, tzedek tirdof, justice, justice shall you pursue. We are all made in God's image. You shall love the stranger. Tikkun Olam. These things are thrown as slogans and they become platitudes. When do Jewish concepts of justice stop being Jewish? If you open the Chumash to page 386, it's the end of today's parasha, Parshat Bo. Parshat Bo tells of the last several plagues, and then of the moment of coming out of Mitzrayim after the last plague, the death of the firstborn. So on page 386 and 87 and 89, you have the narrative of our people's exodus from Mitzrayim. The denouement of the story, including the observance of the first Passover in Mitzrayim. The story goes into page 390. And as you can see, the last verse on page 390 says, that very day, Adonai freed the Israelites from the land of Mitzrayim al tzivotam, troop by troop. And then the text shifts on page 391. And it talks, the narrative of the Exodus is interrupted. And on page 391,
you can see the title under the Hebrew. It says commemorative rituals. The Torah now tells of a number of commemorative rituals that are to be observed. The consecration of the firstborn, the laws concerning matzah, the commandment to tell the story of the Exodus to the next generation. The laws of tefillin are in this section here. So the narrative of the Exodus is interrupted in order to bring or to establish a number of rituals that are going to commemorate the Exodus in each generation. But if you go back to page 390, just before the narrative ends, on verse 49, it says, Torah achat ihye la'ezrach ve'lager hagar betochechem. There shall be one law for the citizen and for the stranger who dwells among you. A familiar trope that is going to be repeated over and over in the Torah. The commandment to treat fairly and equally the stranger as the citizen. The imperative of justice and equality is embedded in the narrative. It flows from the narrative of the Exodus. It is intrinsic to the Jewish experience of oppression. And it sits at this moment in the Torah right in between the narrative and the commemorative rituals, right there, in between narrative and ritual. There's a progression here in the Torah. It goes from the narrative of the experience of the Exodus to the ritual which ascertains that the experience will be remembered, together with a sense of gratitude and devotion to God. And the ritual also permanently cultivates a sense of solidarity with the vulnerable and the oppressed. So from narrative to ritual, which establishes that experience for all generations. And then, in two parshiot, to the covenant. The Ten Commandments begin, Anochi Adonai Elohecha asher hotzeticha me'eretz Mitzrayim. I am Adonai your God who took you out of the land of Egypt. So this is the covenant with God. And then finally to law. From narrative to ritual to covenant to law. And the law which constitutes the foundation of a society based on tzedakah and mishpat, on justice, on chesed and rachamim, on kindness and compassion, of respect of human dignity. In other words, the imperative to build a social order that is the opposite of Egypt. Where Egypt is narrow, we are to be expansive. Where Egypt was about oppression, we are to be about freedom. Egypt is about cruelty, we're about kindness. Where Egypt is about exploitation, we are about equality and dignity. And so this progression, narrative, ritual, covenant, law, that's where justice rests. Justice for Judaism is not a philosophical idea. Justice is rooted in the story that defines us as a people. It is rooted in our memory, in our ritual, in our covenant with God, and it is codified in law. So when justice shall you pursue, or we are all made in God's image, you shall love the stranger, tikkun olam, are thrown out as slogans, detached and anchored from the text, in memory, in ritual, in the covenant, in law. They become superficial and just platitudes. Our notions of justice must emerge in our wrestling with the text. Consider the moral complexities in the Exodus narrative in this week's parasha. The hardening of Pharaoh's heart. It's an issue. It's a moral issue. So was Pharaoh God's puppet?
Was God playing with Pharaoh, hardening Pharaoh's heart so that God could demonstrate how glorious and great he is? And then we have the violence of the plagues. What kind of a model is this for liberation? Can liberation ever be attained in non-violent ways? And the death of the firstborn. Children punished for the sins of their parents. The Israelites borrowing or taking silver and gold and clothing from the Egyptians. Abigail will discuss this beautifully in her Dvar Torah. The moral question. And then did our ancestors rejoice upon seeing the Egyptians mourn their dead children? What about at the sea in next week's parasha when they saw Pharaoh's army dead? Did they rejoice? How are we to handle our instinct for revenge? So all these questions, even without entering into the counter-narratives themselves in the Torah, in the Midrash, in our imagination, there are lots of counter-narratives. And what about the Egyptian narrative? We don't hear about that one. Was there one? I'm sure there was one. Was it suppressed? These and more moral issues arise when we look into the narrative. When rooted in the text, the issues become complex and nuanced. Justice is not just justice, justice shall you pursue. Justice is complex. Tikkun olam is complex. The risk is that the Jewish community's pursuit of justice will become largely uninformed by the Jewish tradition and no longer nourished by it. The risk is that our pursuit of social justice will lose its Jewish depth and richness. As you know, next week is the third Women's March. Thousands upon thousands of women and men will go out to demand justice for women in our country. There is sexism and misogyny and racism, homophobia, anti-Semitism in our country, and they seem to be on the increase. Something vile has been unleashed. And yes, there is sexism and misogyny and racism and homophobia in our Jewish community as well. It is alive and well in our community, and we must face it. We're all tainted. And simplistic calls for tzedek, tzedek tirdof, justice, justice shall you pursue, and tikkun olam will not do. We must take a deep look at the narratives, at the rituals, at the laws in our tradition and in our country which perpetuate oppression. The issues surrounding this year's Women's March are very complex. Felicia and Roly have been immersed in these issues for weeks now. And they will conduct a session to unfold and explain some of these complexities. After Kiddush, you're all invited to come and to work through these issues with Felicia and with Roly, and to open a conversation. Because the issue here is not just tzedek, tzedek tirdof, and tikkun olam. The imperative is to lean into the moral complexity, into the nuances, into the multiple narratives, into the thickness. Justice, justice shall we pursue is demanding and arduous, lest we sell short and cheap our text, our rituals, our covenant, Jewish law, and above all, our own experience of oppression and liberation. Shabbat Shalom.
The reading this morning begins on page 387. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל ונוחבות לתורה יעמדו. חיים שאול בן עזר והרב חיה בת יעקב שלמה ודובה ורחל ששון בת הרב חיה וחיים לעלייה הראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויהי בחצי הלילה באדוני היכה כל בכור בארץ מצרים מבכור פרעה היושב על כיסאו עד בכור השביעי אשר בבית הבור בכל בכור בהמה ויקום פרעה לילה ובכל עבדה בכל מצרים ותהי צעקה גדולה במצרים כי אין בית אשר אין שם מת ויקרא למשה ולאהרון לילה ויאמר קומו צאו מתוך עמי גם אתם גם בני ישראל ולכו עבדו את אדוני כדברכם גם צונכם גם בקרכם קחו כאשר דיברתם והלכו וברכתם גם אותי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמדו בתיה בת גולדה מינדו ושמחה בן יצחק ונחמה לעלייה השנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ותחזק מצרים על העם למהר לשלחה מן הארץ כי אמרו כולנו מתים. ויישא העם את בצקו טרם יחמץ משערותם צרורות בשמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב ושמלות ואדוני נתן את חן העם בעיני מצרים וישילום וינצלו את מצרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים לעלייה השלישית. We call to the third aliyah those who mark a yortzeit this coming week.
ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. וייסעו בני ישראל מרמסס סוכותה כ600,000 רגלי הגברים לבד ניטף וגם ערב רב עלה איתם וצאן ובקר מקנה כבד מאוד ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים וגות מצות כי לא חמץ כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צידה לא עשו להם ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו400 שנה ויהי מקץ 30 שנה ו400 שנה ויהי בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים ליל שימורים הוא לאדוני להוציאם מארץ מצרים הוא הלילה הזה לאדוני שימורים לכל בני ישראל לדורותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם כתב בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah all those who wish to recite the Mishaberach, a prayer of healing for someone who is ill. Amen. Vayomer Adonai el Moshe v'Aaron, zohu tchukat hapasach, kol benecha lo yochal bo, v'chol eved ish miknat kasav, u'malatato az yochal bo, toshav esachir lo yochal bo, b'veitecha diachel, לא תוציא מן הבית, מן הבשר חוצה, ועצם לא תשברו בו. כל עבד ישראל, כל עדת ישראל יעשו אותו, וכי יגון איתך גר, ואסף עסק לאדוני, עמו לא כל זכר. ואז יקרב לסתו, והיה כזרח הארץ, וכל הראל לא יאכל בו. תורה אחת תהיה לאזרח, ולגר הגר בתוככם. ויעשו כל בני ישראל כאשר ציווה אדוני את משה ואת אהרון כן עשו. ויהי בעצם היום הזה הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת
אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים מחזק את ידי העוסקים בצורכיהם שבת עם לזעוק רפואה שלמה קרובה לבוא שתבוא גלו זמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. פסירי אל נאמן כי אתה רופא אומן את ראשי שולח לחלשי ותן כוח לנפשי May be seated. The fifth aliyah continues on page 391. יעמוד פסח שמעון בן יוסף לב לעלייה החמישית. Baruch Hu es Adonai HaBarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Barak Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Michal Hamim V'nasa Lanu Es Torso. Baruch Atah Adonai Nosein HaTorah. אמן. Amen. וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור, פטר כל פחם מבני ישראל, באדם ובבהמה ליהו. ויאמר משה אל העם, זכור את היום הזה, אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא אדוני אתכם מזה, ולא יאכל חמץ היום אתם יוצאים בחודש אביב. Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu toras hamet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai nosein haTorah. יעמדו חיה דודי בת אברהם אבינו ושרה אמנו ויוסף בן הרב יעקב ושושנה לעלייה שישית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Barak Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. Amen. V'haya kiviacha Adonai El Eretz Hagnani V'haiti v'hamori V'havi v'yevusi Asher nishba lavotecha latelach Eretz zavat halav udvash v'avata Et avodah hadzot b'chodesh hadzeh Shivat yamim tilchal matzot uvayom hashvi hag ladonai matzot yachel et shivat hayamim v'lo yira'eh lecha hametz v'lo yira'eh lecha sha'or b'kol gevulecha v'higata levinha
Bayom hahu lemor ba'avortze asa Adonai li betziti mimitzrayim v'haya lechalot al yadcha al zikaron b'neinecha leman tihaya Torat Adonai beficha ki beyad hataka hotiacha Adonai mimitzrayim v'shamarta etahuka hadsot lemoada miyamim yamima. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam atah betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. יעמדו, תעמוד משפחת בת המצווה לעלייה השביעית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai habarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bakar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vaya kish yiviacha Adonai el eretz hagnani kasher nishba lecha v'lavotecha untana lach v'havarta kol peter rechem l'Adonai v'kol peter sheger b'chema asher yeh lecha hatzkarim l'Adonai v'kol peter hamor tivdev v'seh v'im lo tivdev arvto v'kol bekor adam bevanecha tivdev v'haya ki yishalcha vincha machar lemor matzot v'amarta elav b'chotzek yad hotianu Adonai mimitzrayim mi beit avadim v'yehi ki hiksha paro l'shalchenu v'yacharok Adonai kol bekor be'eretz mitzrayim mikor adam v'ad bekor bechema al ken ani tzoveach l'Adonai kol peter rechem hatzkarim v'kol bekor b'anai avdeh v'haya le'ot al yadcha al totafot b'neinecha ki b'chotzech yad hotianu Adonai mimitzrayim. Asher natan lanu Torat emet v'chayei olam atah betochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. יתקדש שמי רבה ועמד יברכים ריצי וימליך מלכותי מחייכנו יום אחד ובחיי דרכו בית ישראל בגלה מעלה ומזרח אמרו אמן יש מרבה מברך לעולם יתברך וישתבח ויתפאר יתרומם יתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמר קודש ברכו לעילא מנקום ברכתה ושירתה תושבעתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. You may be seated. תעמוד, תעמוד, תעמוד. בחורת הבת מצווה, אביגיל, רחל, נתניה, בת חנה, ודובר הלוי, מפטירה חזקי.
Baruch et Adonai Havarach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Havarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'haya ki yishalcha vincha mahar lemor matzot v'amarta elav b'chotzek yad hotzianu Adonai mitzrayim mi beit avadim vayahi ki hiksha paro l'shalchenu vayacharok Adonai kol bekor be'eretz mitzrayim mi b'kor adam v'bekor bechema al ken ani toveach l'Adonai kol peter rechem hazkarim v'kol bekor banai avdeh v'haya le'ot al yadcha al totafot bein einecha ki v'chotzech yad hotzianu Adonai mi Mitzrayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'hayei olam nata b'dochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may now be seated. Abigail will now chant the Haftarah, which is found on page 395. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'im tovim v'ratzah v'divrechem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo v'nviei ha'emet v'tzedek. Hadavar asher diber Adonai el Yirmeyahu hanavi lavo Nebuchadnezzar melech Bavel lehakot et eretz Mitzrayim hagidu v'Mitzrayim v'hashmiu v'migdol v'hashmiu v'enov uv'takpan ches imru Hityatsev v'haken lach ki achla herev savivecha madua nischaf abirecha lo amad ki Adonai hadafo hirba koshel gam nafal ishal re'ehu vayomeru kuma v'nashuva el amenu Ve'el eretz moladtenu mipnei herev hayonah. Kar'u sham paro melech Mitzrayim sha'on hevir hamoed. Hai ani ne'um hamelech Adonai tzivaot shemo ki ketavor becharim uke karmel bayam yavo. Kale gola asilach Yoshevet bat Mitzrayim Kinov l'shama tihayeh V'nitzta me'en Yoshev Egla yafefia Mitzrayim Keretz mitzafon bava Gam shechirecha v'kirba Kegle marbek Ki gam hey
Shema yifnu, nasu yachdav lo amadu, ki yom edam, ba alihem et pekudatam. Kola kanachash yalech, ki v'chayil yalechu, uvkardumot ba'u lach. Kachot ve'etzim, kartu yachran umadonai, ki lo yachaker, ki rabu ma'arba, ve'ein lachem mispar. Hovi Shabbat Mitzrayim, Nitna Beyad Am Safan. Amar Adonai Tzvaot, Elohei Yisrael. Hineni Foket Elamon Mino, V'al Paro, V'al Mitzrayim, V'al Eloheha, V'al Melakecha, V'al Paro, V'al Havotim Bo. Untatim beyad mevakashay nafsham uvyad Nebuchadnezzar melch Bavel uvyad avadav v'acharei ken tishkon kimei kedem ne'um Adonai ve'ata al tira avdi Yaakov ve'al tichat Yisrael ki hineni Moshiacha merachok Ve'etzeracha me'eretz sivyam, v'shav Yaakov, v'shakat v'sha'anan ve'ein macharid. Ata al tira avdi Yaakov ne'um Adonai, ki itcha ani, ki esek hala, v'kol hagoyim. Asher hidachticha shama, Votecha lo asek hala, v'isarticha la mishpat, v'nakeh lo anakeka. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, tzor kol haolamim, tzaddik b'chol hadarot, ha'el ha'ne'eman, ha'omer ve'oseh, hamdaber u'mekayem, shekol devarav emet v'tzedek. Ne'eman atahu Adonai Eloheinu, v'ne'emanim devaracha, v'davar echad midbarecha, achor lo yeshuv rekam, ki el melech ne'eman, v'rachaman atah, baruch atah Adonai, ha'el ha'ne'eman, v'kol devarav. Rachem al tziyom ki hi beit hayinu, v'lavuvat nefesh toshia, b'mheira v'yameinu, Baruch atah Adonai, Mesameach sim bevanecha. Samcheinu Adonai Eloheinu beliachu hanavi avdacha, uvmalchut beit David Meshiecha, bimheira yavo veyagel libenu, al kisolo yeshev zar, velo yinchalu od, achirim et kvodo, ki v'shem kodshecha nishbatalo, shelo yipenero, leolam va'ed, baruch atah Adonai, megain David. Al haTorah, val havodah, val hanviim, val yom haShabbat hazeh, shnatata lanu Adonai Eloheinu, likdushav linucha, likavod ul tifaret. Al hakol, Adonai Eloheinu, anachnu modim lach, unvarhim otah, yitbarach shimcha, befi kol hai tamid, leolam va'ed, baruch atah Adonai. Mekadesh HaShabbat. Okay. Okay, Abigail will now share her Devar Torah.
it's worth listening attentively. Shabbat Shalom. This week's parsha is Bo, which in Hebrew means to go or to come. Bo describes the last 4 of the plagues God imposed on the Egyptians, how Pesach should be celebrated in the future, and the moment when the Israelites leave Egypt. As we know, God afflicted the Egyptians with these plagues to force the Pharaoh to let the Israelites leave Egypt after enslaving them for hundreds of years. Unfortunately, only after the last plague, the killing of the firstborn, did the Pharaoh finally relent. Bo also describes a troubling event that occurred before the last plague. God commands Moses to tell the Israelites to borrow objects of silver and gold from their Egyptian neighbors before leaving Egypt. Later, we are told that the Israelites went further than God commanded and borrowed from the Egyptians objects of silver, gold, and clothing. We are also told that the Israelites stripped the Egyptians. I wonder, and rabbinic commentators have debated for centuries, whether it was justified for the Israelites to take the wealth of every Egyptian, and why the Egyptians so readily surrendered their treasures. Did the Israelites borrow the Egyptian valuables, but then never return them? Or did they intend to steal the Egyptian gold, silver, and clothing? Either way, were they justified because all of Egypt had profited from Israelite enslavement? In the text, the Hebrew word often translated as borrowed is v'isha'alu, which has the root letters shin, aleph, lamed. In modern Hebrew, the word means both to ask for and to borrow. The same root letters appear later in Bo, in the word translated as stripped, v'isha'alu. Given the uncertain meanings of these words, it is unclear why the Egyptians handed over their valuables voluntarily. It could be that they felt they had no choice. Did they believe that it was a loan? Or did they believe the Jews would never return them? Either way, the text suggests that God played a part in the Egyptians' reaction. It says, God will give this people favor in the sight of the Egyptians. Rabbi Ishmael, a 2nd century biblical scholar, believed that the Egyptians gave their wealth immediately and without qualification. According to Rabbi Ishmael, the Israelites did not strip the Egyptians. The treasures were handed over as a farewell gift. A similar approach was taken by Rabbi Yossi in the 2nd century and later by Maimonides. Others even said that the Egyptians acted out of respect for the Israelites' high morality during the plague of darkness when they didn't steal anything, even though they could see and the Egyptians could not. I wonder whether these rabbis, many of whom lived in dangerous times under foreign rule, gave explanations like these to protect Jews from being viewed as immoral thieves. But it's also an interesting point. Why would the Israelites have stolen from the Egyptians before leaving when they could have taken whatever they wanted during the plague of darkness? Nachmanides, a Spanish biblical commentator who lived more than 1,000 years after Rabbi Ishmael, took a different approach. He believed that the Egyptians gave their gold and silver to the Israelites because they regretted enslaving them and sought forgiveness. A 20th century commentator, Nahum Sarna, offers what I view as a more realistic explanation. The Israelites took the gold and silver as spoils of a just victory over the Egyptians after centuries of degradation. Unlike earlier commentators, Sarna does not offer excuses for the Israelites' taking of Egyptian wealth or claim that it was a gift. Throughout history, some Egyptians have viewed the situation differently. Some have even demanded that the Jews give back what they took. A well-known 4th century example is described in the Talmud, which says that the Egyptians presented their case to Alexander the Great, demanding that the Jews return the allegedly stolen valuables. Alexander told the Egyptians that he would grant their request on one condition,
They had to repay the wages that the Israelites were owed for their years in slavery. The Egyptians were unhappy with Alexander's answer, but were unable to find a reason why the Israelites should not be repaid. So the case was closed. Nevertheless, Egyptian news networks have, even in recent years, demanded that the Jews return the Egyptian treasure. Not surprisingly, those claims have gone nowhere. The discussion concerning the Israelite entitlement to Egyptian treasure parallels discussions that took place after the Holocaust. The question then was whether Israel should accept reparations from Germany and what those reparations symbolized. Some believed that the reparations were Germany's way of asking for forgiveness and that it was appropriate payment for all that Germany had inflicted upon the Jewish people. Chaim Weitzman from the Jewish Agency demanded reparations for mass murder, human suffering, and annihilation of spiritual, intellectual, and creative forces. Others, like Menachem Begin, objected. He believed that accepting reparations sacrificed Israel's independence and that it was the ultimate abomination to treat German money as compensation for such tremendous human suffering. I think that the reparations paid by Germany are similar to the gold and silver that the Israelites received from the Egyptians, and that it was appropriate for Israel to accept reparations on behalf of Holocaust victims. I also believe that Parshat Bo and the Holocaust reparations are relevant to African American enslavement. They are also relevant to the treatment of Native Americans who have been pushed off their land and put on reservations where educational and economic opportunities are severely limited. Both groups still suffer from the consequences of our actions as a nation without any meaningful reparations. My two takeaways from Parshat Bo are that when people suffer an injustice at the hands of others, they are entitled to reparations, and that as a people whose history has been greatly impacted by slavery and discrimination, we, as Jews, should help other groups who still suffer from consequences of similar injustices. Shabbat Shalom. I invite everybody to rise. משברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואימותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless Abigail, Rachel, Netanya, Bat Hana, Vedov, Be'er Levi, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Abigail, you have explored the meaning of one word in today's parasha, which brought you to contemplate and wrestle with significant moral issues, not only of the past, but of the present. Your intellectual curiosity and your commitment to serious thinking were in display today in your Dvar Torah, as well as your moral character. You are also known for your determination, your commitment to get through anything you set your mind to, and to succeed, as well as for your creativity and for your artistic abilities. You're a caring and empathetic person, and you regularly give of your time and of yourself to help others. May God bless you with the capacity to unfold your strengths and talents and your moral qualities so that you may fulfill all your potential. May you patiently learn from your challenges and limitations. They will often be your best teachers. You're a serious, committed Jewish person. May this profound connection to your identity and to the Torah be the compass that orients your life towards love, righteousness, holiness, and peace. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmerech,
יאר אדוני פניו אלייך ויחונך. יישא אדוני פניו אלייך וישם לך שלום. אמן. סדר הכנסת התורה, page 183. Hallelujah, et Shem Adonai, ki nizkar Shemo levado. Haaretz v'shamayim vayarem keren leyamo tehila lechol chasidav לבני ישראל עם קרובו. הללויה. מזמור לדוד אבו לאדוני בני אלים, אבו לאדוני כבוד ועוז, נבו לאדוני כבוד שמו, נשבח אבו לאדוני בעדת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד יראים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הזה הלבנון. וירקידם כמו עגל, וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכין מדבר, יכין אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל עיינות, ויחשוף יערות ובחלו כולו מרכבות. אדוני למדו ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז רעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ ההילהי למחזיקים בה, ותומכיה מאושר, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו Please be seated. A few announcements before Musaf, beginning with the condolences for Carol Balin and Mike Gertzman and their entire family on the death of Carol's father, Ted Balin, to Mina Elias and Amos Barnoy and their family on the death of Mina's mother, Lois Elias, and to Shaine and Eli Lazar and their family on the death of Shaine's father, Maurice Bernstein. We also want to say a very warm Mazal Tov to Abigail and her entire family, all her loved ones who are here to celebrate her Bat Mitzvah, and to Dali and Paul Weinger and Susan Etter and Michael Yoeli and their entire family on the birth of Dali and Paul's
daughter, Abigail, also. Leah Weinger, granddaughter of Susan Etren Malka Yoeli. Also to Samantha Slater and Justin Messervy on the birth of their son, Jonah Slater Messervy. As you've heard, after Kiddush, we'll go to Kiddush. Everybody's invited on the third floor, except for you guys and the family and friends of Abigail. Go downstairs to Frankel Hall. The rest of the community is invited to the third floor in the community house for Kiddush. And after Kiddush, Felicia and Shuli will explain, display, open up some of the very profound complexities of the Women's March this year and lead a conversation and discussion about this very important subject. It's complex and important, and it's important that we understand the issues so that we can make decisions together as a community and as individuals in terms of our participation in the march, but also moving into the future in our dealing with our relationship with our allies in the struggle against racism, sexism, misogyny, anti-Semitism, homophobia, and all the things that are well alive and well and getting stronger in our country. So please, it will be here. The conversation will be here in the sanctuary. Probably about 20 minutes into Kiddush. Yes. We'll let people know when we're coming downstairs. There was to be this afternoon a wonderful lecture presentation by Dara Horn in memory of Shira Palmer's sermon in anticipation of Shabbat Shira, which is next week, and we do every year honor her memory together with her parents, her sister, the rest of her family. And Dara Horn has the flu. So this is the second time Felicia said last night. Last week we had a speaker, Gina Green, who couldn't come because of the flu, this Shabbat too. So we said next time when we confirm our speakers, we'll send them a flu vaccine together with the confirmation. And the lecture is postponed, and everybody will let everybody know when that will take place. We have quite a number of things coming up, and the one that I would like to select from all the things that are in the upcoming weeks, actually two things. One is that next Shabbat is Shabbat Shira. In the evening, we are going to have a wonderful experience that Dan has curated, which will bring in here a wonderful gospel singer together with her choir, Nicole Pfeiffer. And this is singing, spiritual, devotional singing, that in many cases is based on the story of the liberation of our people, on the story of the Exodus and the crossing of the Red Sea. Many of the themes, many of the words, many of the verses are at the core of gospel singing, and they will be here so that we can explore how our tradition is reflected in other sacred traditions on this next Shabbat, Shabbat Shira. Also, Shabbat Shalom. I just want to say also a word. These are people they're people of deep, deep faith, and they're coming to share deep music of deep faith with us. And they've curated this program especially, and they're coming down, and we want to show also a gesture of welcoming, people who are coming to our community of Achnasat Orchim. And it's a 10-piece band. They're coming, and we would all love it if the sanctuary is filled with people who are welcoming this great music and artists who are coming to share of their tradition with us. It's also right before Martin Luther King Day, so especially. Yes, right. And finally, on January 23rd, you'll find the information in the Kol Yeshurun. We are presenting the play The Soap Myth with our member, Tova Feldschuh. And it's a very important exploration of Holocaust denial. And we're entering into a period, and we will say more about this in the coming weeks, when we will explore issues of anti-Semitism as they have played in history, but as they continue to play in the present. And this is one such presentation, January 23rd. There will be the presentation of The Soap Myth, followed by a conversation
with the director, with the actors, and a conversation with the community. January 23rd here. Continue with Musaf, Chatzi Kaddish, on page 184. יתגדל ויתקדש שמי רבה ויעמד יברכיותי וימליך מלכותי וחיי חרוב יום אחד וחיי נבוא בית ישראל בגלה ובזמן קריב ונורא יש מרבה מברך לעולם עולם והרביה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה וכולל מן כל ברכתה ושירתה תושבעתה ונחמתה דמירה ואמרו אמן, page 185. ברוך אדוני אלוהינו ואלוהינו ואימותינו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור ונורא עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד תגיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הקשר מכלכל חיים בחסד חיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מרתיע אסונים ומקיים אמונתו נשנה עפר ניחמוך בעל גבורות ומידו מלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים אמן נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים ויחונם יחד עם שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שידעה כל חייו להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נאי גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו מפין לא ימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש
be seated. Kaddish Shalem is on page 203. קדל וקדש מרבה ועלמה נברא קירותה וימליך מלכותה וחייכון וביומכון ובחדר בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מבורך, ים ולעיה, יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלש מן הקודש הבריאות לעילה מן כל מרחתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן ועמבי אמרו אמן. תתקבע הצותון ובותונכו ישראל קודם עווני בשמי ואמרו אמן. ישלמה רבה מנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. הוא עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Abigail will lead us in Enke Eloheinu, page 204. הקדוש ברוך הוא שמונה את השמיים ויוסד הארץ כמו שנקרא שמיים על ושכינת וזו ט"ו בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמן והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו
שמו אחד. May be seated except those who are in mourning, those who mark a yortzeit. Mourner's Kaddish is on page 207. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה כרותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם בריחו, לעילם עם כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Conclude with אדון עולם on page 211. שמו נקרא ואחרי כיפות המון לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשילו להכבירה ולהתכלית ולא העוז והמשרה והוא אלי והי גואלי וצור חבלי בצרה והוא ניסי ומנוסי מנת קוצי ביום אקרא Well, we gather all the children under the talit. I would like to tell you about the symposium that will happen here, I forgot to announce, on January 27th, 2 weeks from tomorrow. It's an initiative of Israelis and Palestinians called Either a Land for All or Two States, One Homeland. It's a very interesting, challenging idea. There are going to be representatives from Israel and also Palestinians here to discuss this idea. On January 27th, you'll find information in the Kol Yeshurun as well as on the BJ website, and we hope you'll all come to explore, to participate, to challenge, to ask questions, and to be enriched by the conversation. All the kids under the talit. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ויעשה לך Shalom, everybody. Shalom, shalom, shalom. ויעשה לך shalom, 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 shalom. ויעשה לך Shabbat Shalom.